כן, האמת. באמת שישה מחזורים זה הרבה זמן כדי לחכות לזה, אבל זה היה חשוב מאוד. ברור לכולם שאנחנו עוברים תקופה לא פשוטה בכלל. האמת היא שאני חושב שהערכנו את זה כבר נגד חדרה, זאת אומרת, עם כל הרעש ועם כל הביקורות המוצדקות, הרגשנו וידענו ששחקנו טוב נגד חדרה, והניצחון שלנו היה צריך להגיע במשחק הזה. ואני שמח שזה לא שבר אותנו, וארבעה ימים אחרי זה השחקנים, לזכותם יאמר, מתאמנים אותו דבר, עובדים אותו דבר, וזה משהו שאני חייב להגיד לזכות האגודה הזאת. באמת שעבדתי בהרבה מקומות, ואני אגיד את זה בכל מצב ובכל סיום שתהיה לעונה הזאת. עובדים אותו דבר, מתנהלים אותו דבר, שום דבר לא מגיע אליי, אני מת על זה, אוהב את זה, שזה הכי נכון בעולם, ובגלל זה המקום הזה בסוף הצליח. מפה רק צניעות, לנוח קצת, ויש לנו הרבה מאוד להחזיר על התקופה האחרונה, ואנחנו מאוד מחכים ליום רביעי כבר. מבחינה מקצועית, איך אתה מסכם את המשחק? התכוננו טוב ביומיים שהיו לנו למשחק הזה, להביא שחקנים שיבואו מקף שני קצת עם אנרגיות אחרות, אריאל עשה את זה נהדר, קוסטה עשה את זה מצוין, ירדן, שאירה כבר, אירה נגד חדרה לשני מצבים שהוא הגיע לאן הוא יכול להביא אותנו. זה היה טוב, זה עבד טוב, בשמחתי, יחד עם שני חלוצים שפתחנו, ג'ורג' ומיקו, שמיקו עשה משחק אדיר פה מבחינתי. זה היה נראה טוב, היו שחקנים כלילים במגרש, שחקנו על הנקודות הפחות טובות שלהם. ובכל זאת, לגול הראשון יש משמעות מאוד גדולה בליגה הזאת מסתבר, רצינו את זה כל כך, הבאנו את זה. אבל שוב אני אומר, אנחנו חייבים לדעת לשמוח גם, ליהנות מזה, אבל יש לנו הרבה מה להחזיר. יום רביעי, 7:40, משחק מרכזי מול הפועל מרמורק, אתה כבר חושב על זה, או שאתה רוצה סוף סוף... אני חושב שצריך לדעת לשמוח גם בכדורגל, כי אם לא זה לא שווה, אנחנו צריכים ליהנות מהיום הזה, כולם, מהניצחון הזה שעבדנו בשבילו מאוד קשה, אבל אנחנו נתכונן טוב למשחק הזה ביום רביעי, אנחנו מאוד מאוד רעבים להחזיר, מאוד רעבים להצליח. אבל רק לנצח, אנחנו מאוד רוצים לעשות את זה, לעלות על דרך המלך, ואני מאמין שאנחנו נעשה את זה, אני מאוד מאוד מאמין בקבוצה הזאת.